אף פעם אל תחיו, אף פעם אל תחיו למען הקירות, אלא תחיו למען לחיות. קחו את המשפט הזה כסטיקר, כסלוגן לחיים. אני מהיום לא חי בשביל הקירות, אני חי בשביל לחיות. כי מי שחי למען הקירות, הוא יכול לאבד חיים שלמים. ואז שהוא יהיה זקן ויגדל ויסיק את הקירות ויגמר המשכנתא, הוא יבין שהוא העביר 40-50 שנה למען קירות שבסוף יצפו עליו בולעים כדורים. אני מכיר אנשים שחיים בסחירות. אני מכיר אנשים שגרים בבית קטן. חדר שינה אחד, שני חדרים גג. אבל חיים. יוצאים, מבלים, קונים, אוכלים, שותים. אני מכיר מצד אחר, אנשים שבנו ארמונות, התחייבו לקירות, אבל הם לא חיים חיים. הם הפסיקו לחיות. הוא כל היום רודף אחרי המשכנתא, אחרי לשלם שכירות על הבית הגדול והמרשים. הוא כל היום רודף אחרי להביא עוד כדי לסגור עוד, כדי להביא עוד כדי לסגור עוד, לקחת משם, לסגור את שם, ובסוף הוא חי בשביל קירות, שהקירות האלה יראו אותו במחלות, ושהוא ימות. הקירות האלה, יהיו סיבה לוויכוחים וסכסוכים בין האחים. מי צריך את זה? מי צריך את זה? אתה עובד כל החיים שלך בשביל קורת גג, בשביל שיהיה לך קרניז יפה, ואתה משועבד, אתה הולך, עובד כל היום, בא עייף, אתה אין לך חיים. אתה לא חי. אתה לא יכול לצאת מתי שאתה רוצה, אתה לא יכול לקנות מתי שאתה רוצה, אתה לא יכול לטייל מתי שאתה רוצה, למה? אתה כל הזמן אומר, אני מחויב, אז אתה מגיע לגיל שההתחייבויות נגמרות, וכשהן נגמרות, אתה כבר בולע כדורים, אתה כבר צריך רופאים ורופאות, ואז אתה כבר בולע כדורים ואין משכנתה, אתה לא נהנה מהחיים שאתה השגת, שבעצמך בנית, וכשאתה נפטר, באים הילדים ורבים על מה שהשארת. מי צריך את זה? מי צריך את זה? אנשים בשביל קירות גמרו חיים, ובסוף הילדים החריבו אותם, את הקירות שהם בנו כל החיים שהתחייבו עליהם. לא רק שלא נהנית מהקירות, עוד התענית מהילדים שרבו על הקירות שבנית. אתה בעצם לא השארת ארמון, השארת חורבן. לכן אף פעם אל תרדפו אחרי הבית שאני רוצה להשיג ולהראות לכולם שיש לי. אני מכיר אנשים שחיים בסחירות בבית קטן שנראה שאין לי, אבל השמחה שיש לו בבית והשמחה שיש לו בחיים, הנחת, האפשרויות שיש לו לחיות, הם חיים אמיתיים. ואני אמרתי את זה ואני אומר את זה כבר כמה שנים, שעדיף להיות מלך במלונה ולא כלב בארמון. כי אני מכיר הרבה כלבים בארמון, אבל הם כלבים בארמון. ועדיף להיות מלך במלונה, אבל לפחות המלך.